לשדרות, כאמור מטח שהרבה זמן לא היה כזה, 20 רקטות לעבר העיר. אנחנו שוב עם עדכון שלך, אלמוג. לפחות 20 רקטות בשלב הזה לעבר אזור שדרות, המועצה האזורית אשכול, המועצה האזורית שער הנגב. כמה מן הנפילות ככל הנראה בתוך העיר שדרות. אנחנו לא מדווחים בשלב הזה על נפגעים, אבל בעקבות הירי המסיבי הזה של הארגונים הפלסטינים מרצועת עזה אל שטח ישראל, ישנה כבר הנחיה לתושבים שמתגוררים סמוך לגדר ביישובי עוטף עזה להישאר בתוך המרחבים המוגנים. ואמרתי לך רפי קודם בדיווח הקודם על כך שכמות כזאת של רקטות, מטח כזה של רקטות, אני לא זוכר הרבה מאוד זמן, אולי אפילו מאז מבצע עמוד ענן, מאז סיום מבצע עמוד ענן, מטח כבד מאוד לעבר כל אזור עוטף עזה ושדרות, שהמוקד, לפחות בשלב הזה של הרקטות לעבר העיר שדרות, כל רגע נתון נכנסים ויוצאים שם מהמרחבים המוגנים בעקבות צבע אדום שמופעל שוב ושוב לעבר האזור, גם ניידות של מגן דוד אדום, גם כוחות גדולים של משטרה, פיקוד העורף, כיבוי אש, כולם צורקים את האזור כדי לוודא שאכן אין נפגעים באירוע הזה. לפחות עד לרגע זה אני לא מדווח על נפגעים, אבל כן על כך שישנם לפחות כמה רקטות שנפלו בתוך תחומי העיר שדרות, ואולי גם בעוד כמה יישובים בעוטף עזה. כאמור ההנחיה נכון לרגע זה ליישובים סמוך לגדר להישאר בתוך המרחבים המוגנים, לא לצאת החוצה. באשר ליישובים המרוחקים יותר, אז צריך לשמור על ערנות גבוהה, יכול להיות גם נראה ירי של רקטות מעבר לטווחים האלה, אולי אפילו לטווחים של 40 קילומטרים. אנחנו מדברים על אשדוד, אשקלון, באר שבע וכו'. לפחות בשלב הזה לשמור על ערנות גבוהה, אבל מבחינתם אין הנחיה להישאר בתוך המרחבים המוגנים. כן, תודה אלמוג. אור העיתוי לא ממש מפתיע, אם לקח להם קצת זמן והיקף התגובה מרשים. כן, מה שאנחנו רואים כאן רפי